אנחנו היום נפגשים לדבר על האחריות התאגידית מנקודת המבט המאוד עסקית. זאת אומרת, השאלה באיזו מידה אחריות תאגידית פותחת הזדמנויות עסקיות. למעשה זה דיון מאוד מאוד משמעותי בכל השיח של אחריות תאגידית, משום ש כל הזמן שואלים לגבי הקשר בין ביצועים פיננסיים לביצועים חברתיים וסביבתיים, וכל הזמן מנסים למצוא שיטות למדידה של הקשר הזה, עד כמה ביצועים חברתיים וסביבתיים באמת מעלים ביצועים פיננסיים, או ההפך, או אולי הם פוגעים בביצועים פיננסיים. ראינו את זה גם בהרצאות של אנדי על הנושא של השקעות אחראיות. זאת שאלה שהיא מאוד מעסיקה כל מי שעוסק באחריות תאגידית. הרבה פעמים קוראים, משתמשים במונח The Business Case of CSR. השאלה של האם באמת אחריות תאגידית נושא תשואה עסקית. אז אנחנו נתמודד עם השאלה הזאת באמצעות מאמר שאתם אמורים או נחשפתם אליו סביב העבודה על העבודות. נדבר על המאמר של פורטר וקרמר ועל הרעיון שלהם של מה שנקרא עיקרון הערך המשותף או יצירת ערך משותף, בקיצור CSV, Creating Shared Value. מייקל קרמר מייקל פורטר ומרק קרמר הם שניהם יועצים לניהול. הם לא באים מהתחום של אחריות תאגידית. הם יושבים בהרווארד ועושים בוכטות של כסף מלייעץ לתאגידים איך לנהל יותר טוב. הלקוחות שלהם זה נסטלה, זה וולמארט נדמה לי, אני לא זוכרת עכשיו את כל הרשימה, אבל יש להם לקוחות מאוד מאוד מכובדים. ובשנים האחרונות הם מקדמים את הרעיון הזה של יצירת ערך משותף, של ה-CSV, כשלמעשה הם מציעים את הרעיון הזה בניגוד לאחריות תאגידית. זאת אומרת, מתפתח פה איזשהו רעיון שעומד, שמנסה להחליף את המושג אחריות תאגידית. כשנסיים את השיעור, אז אתם תגידו, אבל מה ההבדל? זה אותו רעיון, ובצדק תגידו את זה. כי למעשה זה אותו שיח. זה אותו שיח שמנסה להתמודד עם השאלה שהתחלנו איתה את הקורס הזה, השאלה של היחסים בין עסקים לחברה. איך עסקים מנהלים את היחסים שלהם עם החברה, או באיזה אופן הם משיגים את מה שקראנו לו The Social License to Operate, הרישיון החברתי לפעול. והרעיון של Creating Shared Value, של CSV, של יצירת ערך משותף, הוא למעשה תשובה או פתרון לשאלה הזאת. ההנחות המוצא של פורטר וקרמר, הם מופיעות פה. הדבר הראשון שהם בעצם אומרים, זה ביקורת מצד גורמים חברתיים על ההתנהלות של תאגידים, ביקורת שבעצם נבעה מחוסר אמון בתאגידים, מזה שאנחנו לא מאמינים לתאגידים שהם רוצים בטובתנו. אנחנו מניחים, ובצדק, שהם רוצים off the record, בדיוק, ואנחנו מניחים ובצדק שהם רוצים בטובתם. בעצם יש איזושהי תפיסה שיש טרייד-אוף בין יעילות כלכלית לבין פיתוח חברתי, לבין צמיחה חברתית, שזה לא הולך ביחד. שלמעשה כל הצמיחה העסקית היא בהכרח פוגעת ברישיון החברתי לפעול. זה לא עובד ביחד. זה לא הנחת מוצא שהם מקבלים אותה, הם יוצאים מתוך הנחה שזאת התפיסה המקובלת.
אנחנו נראה שבעצם הם ירצו להגיד שאין פה משחק סכום אפס, שאין פה טרייד-אוף, שאפשר בעצם לקדם גם ערך כלכלי וגם ערך חברתי. אני אגיע לזה בהמשך. אז לא הבנת? כן, כן. הנחות מוצא זאת אומרת, הם אומרים, אוקיי, אלה הן התפיסות המקובלות, בואו נראה איך אנחנו עובדים איתם, אוקיי? דבר נוסף, הם אומרים, כל הרעיון הזה של אחריות תאגידית, וזה שתאגידים מאמצים... כן, אני עכשיו מבינה שזה... הם קוראים לזה הנחות מוצא במאמר שלהם, אבל בעצם מה שהם אומרים, זה הנחות המוצא של השיח, אוקיי? הם כאילו בעצם מתארים, אני אתאר את זה יותר טוב. מה שהם בעצם אומרים, בואו נראה מה מקובל לחשוב היום, אוקיי? בואו קודם נבין מה התפיסות המקובלות, וכנגד מה או מה, איך אנחנו מפתחים פה רעיון אחר שמתנגד לתפיסות האלו ומציע פתרון אחר. אז דבר ראשון, הם אומרים, אנחנו לא מאמינים בטרייד-אוף הזה. דבר שני, הם אומרים, זה שאנחנו רואים מסוף שנות ה-90 אימוץ אינטנסיבי של מודלים של אחריות תאגידית, כמו שאתם רואים עכשיו כשאתם עובדים על העבודות שלכם, נכון? כן. אתם רואים כל תאגיד אימץ לעצמו איזה מודל של אחריות תאגידית, באים פורטר וקרמר ואומרים, זה רק גורם לזה שתאגידים יותר מואשמים. זה כאילו על ראש הגנב בוער הכובע. אם אתם מאמצים מודלים של אחריות תאגידית, אז בעצם אתם אומרים, אנחנו אשמים. ואז זה פותח פתח לעוד האשמות. דבר נוסף שהם מזהים כאיזושהי בעיה, הם אומרים, תאגידים תקועים באיזושהי תפיסה מאוד מיושנת, מאוד מסורתית, ביחס לאיך מייצרים ערך, ערך כלכלי. התפיסה המקובלת אצל תאגידים, זה מקסום הרווח בטווח הקצר. מה שפורטר וקרמר ירצו להראות, שזו תפיסה לא מוצלחת, ושצריך לדבר על ערך משותף בטווח הארוך, נגיע לזה. אז שוב, זה עוד דבר שהם מזהים. הפתרון, כמו שאמרתי, זה שהם בעצם פורסים איזושהי חשיבה חדשנית, לגבי איך עסקים יכולים לייצר ערך, אוקיי? מישהו מכם למד את כל הנושא הזה של יצירת ערך? לא במונחים של אחריות תאגידית? לא? אוקיי. מכיוון שזה לא קורס כלכלי, אז אני לא אכנס לעומק של זה. זה טיפה מופיע ב... לא, זה יצירת ערך משותף. יש טיפה על מה זה שרשרת ערך, ואני לא אכנס לזה, אבל זה בעצם הם לוקחים את אותו רעיון כלכלי של איך עסקים מייצרים ערך, ומפתחים אותו לערך משותף. זאת אומרת, לא רק לייצר ערך כלכלי, אלא בו זמנית לייצר גם ערך חברתי או סביבתי. אוקיי, אז... אז מה יש להם, למה מודלים של אחריות תאגידית לא באים להם טוב? מה יש להם נגד זה? הם בעצם, מה שהם אומרים, זה שכשתאגידים או כשיועצי ניהול ממליצים לתאגידים לאמץ, להטמיע מודל של אחריות תאגידית, הם משתמשים בארבעה טיעונים מקובלים. אלה, זה יכול להיות גם שילוב של הארבעה, זה לא חייב להיות אחד מהם, אבל אלה הם ארבעת הטיעונים המקובלים, למה? לאמץ מודל של אחריות תאגידית, למה להטמיע מודל של אחריות תאגידית. ופורטר וקרמר כאמור, זה, הם לא מתים על הלוגיקה הזאת. מה מפריע להם? אז קודם כל בואו נעבור על ה... זה יחסית אתם כבר מכירים אותם, כי בעצם אנחנו כבר בסיפור של אחריות תאגידית 8 שבועות, אבל יש את הטיעון הראשון, שדווקא פחות מקובל היום בעולם העסקי, הטיעון שתאגידים הם אזרחים בעצם בעולם הגלובלי, ויש להם מחויבות מוסרית להיות אזרחים טובים. להיות אזרחים טובים, לתרום למען הטוב המשותף, מה שנקרא. על הרעיון הזה יש את המושג
corporate citizenship, אזרחות תאגידית, כי בעצם התפיסה אומרת שתאגידים צריכים להיות אזרחים טובים בעולם הגלובלי ולתרום, בוודאי לא לעשות עוולות, לא לייצר רע, ואם אפשר, אז גם לתרום, כמו שאנחנו מצפים, נגיד, מאזרחים טובים להתנדב ולעזור לזולת, אז בוודאי ובוודאי אנחנו מצפים מתאגידים עוצמתיים, חזקים וכן הלאה, לתרום. אז זה הטיעון הראשון, כמו שאמרתי, אנחנו פחות רואים אותו היום כאיזשהו רציונל לאמץ מודל של אחריות תאגידית. אבל הוא בהחלט קיים בשיח. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו נשמע דווקא ברמת המנהל הבודד או המנהלת הבודדת, שזה מה שהם יגידו. כשאם תחליטו להמשיך לחקור את הנושא הזה ונגיד תראיינו מנהלים שמאמצים אחריות תאגידית, אתם תראו שהרבה פעמים זה מה שמנהלים יגידו. הם יגידו, אני עושה את זה כי אני מאמין שזה מה שצריך לעשות, כי זה חובתי, כי זה מוסרי וכן הלאה. זה פחות טיעון שמשתמשים בו ברמה של רציונל עסקי או רציונל ניהולי. אז זה הטיעון הראשון. הטיעון השני זה הטיעון הקיימות, שאנדי דיברה עליו בשבוע שעבר. זה בעצם טיעון שאומר שצריך לנהל את המגע, את יחסי הגומלין עם הקהילה והסביבה, תוך התחשבות בצרכים של ההווה, בלי לפגוע בעתיד, בדורות העתיד. או בלי לפגוע בצרכים של דורות העתיד. זה טיעון מאוד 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 מקובל היום, זה טרנד אולי הכי לוהט בעולם העסקי, להגיד שאנחנו תאגיד ששומר על קיימות. סליחה? לא? אוקיי. מותר לקרוא קריאות ביניים. לא, אני רוצה להגיד שהתאגיד הוא ירוק. התאגיד ירוק, בדיוק, בדיוק. את רואה? טוב שאמרת. בדיוק. התאגיד ירוק זה יושב על זה, זה גם יושב על זה כמובן, אבל זה יושב גם על הטיעון של קיימות. הטיעון של הרישיון לפעול, כבר דיברנו עליו, כבר הזכרתי אותו בתחילת השיעור, ודיברנו עליו כבר כמה פעמים. הרעיון שבעצם כל תאגיד נדרש באופן לא מוצהר, אבל נדרש לרישיון חברתי, לאיזושהי לגיטימציה מהסביבה החברתית, מהציבור, מהקהילה, וגם עם מוסדות מדינתיים, גם אם זה לא רישיון עסק במובן הפורמלי, הוא נדרש לרישיון חברתי לפעול, ולכן חשוב שהוא יעשה אחריות תאגידית. שוב, זה טיעונים לאחריות תאגידית. זאת אומרת שמתוך הארבעה, ערך כלכלי נמצא רק במוניטין. כן, נכון. אלה הם לא טיעונים של פורטר וקרמר. זיהית נכון. אבל אגב, זה לא רק מה שבעייתי מבחינתם, תכף אני אדבר למה הם לא אוהבים את הטיעונים האלו. ואכן, הטיעון הרביעי שמקובל, זה הטיעון שמתייחס למוניטין. התפיסה שאומרת שבעולם של היום, אחריות תאגידית משפרת את המוניטין של התאגיד, משפרת את הדימוי התאגידי, תורם, היא סוג של יחסי ציבור טובים לתאגיד. זה תורם למותג, זה תורם לגאווה ולמוטיבציה של העובדים, זה תורם למשקיעים, זאת אומרת, זה מוניטין בכל המגעים שיש לתאגיד עם מחזיקי העניין שלו, ואולי אפילו מעלה את ערך המניה, כמו שדיברנו על השקעות אחראיות. באים פורטר וקרמר, אומרים כל זה טוב ויפה, אממה, זה לא עוזר בשביל לתכנן, לעצב אסטרטגיה תאגידית. זה טיעונים יפים, כלליים, מופשטים. איך אנחנו, how to cash it, איך בעצם לתרגם את זה לאסטרטגיה עסקית, אי אפשר לדעת. מה עושים עם הדבר הזה? איך לוקחים את הדבר הזה ומתרגמים אותו לאסטרטגיה עסקית? אנחנו פה חברים במנהל עסקים,
פורטר וקרמר גם, הם מבית הספר למנהל עסקים בהרווארד, ואנחנו מצפים שתאגידים יהיו אסטרטגיים. הם לא יכולים לדבר על קיימות או לדבר על... זה הכל רעיונות יפים, אבל בסוף צריך אסטרטגיה עסקית. וזה לכן, באים פורטר וקרמר ואומרים, זה לא מספיק טוב, זה לא guidelines, זה לא קווים מנחים מספיק טובים בשביל לייצר מזה, לנסח מזה אסטרטגיה תאגידית. בעצם במאמר שלהם, זה המאמר שאתם קוראים, נדמה לי שכל הדיון הזה פחות מפותח, במאמר קודם שלהם הם נכנסו יותר לעומק לביקורת הזאת. אז במאמר שלהם הם מפתחים יותר את הביקורת הזאת, אני לא אכנס אליה, זה פחות חשוב, זה מופיע לכם במצגת, אבל העיקרון הוא אותו העיקרון שאמרתי קודם. העיקרון הוא שאין פה בעצם הנחיה ברורה כדי לנסח אסטרטגיה עסקית. החולשה המשותפת של כל הטיעונים האלו כדי להטמיע אחריות תאגידית, זה שהם לא מספקים קווים ברורים מספיק, אבל עוד דבר, שהם גם מניחים את מה שאמרתי בתחילת הדברים, הם מניחים שבין עסקים לחברה יש משחק סכום אפס. שהיחסים בין עסקים לחברה, זה תמיד אחד על חשבון השני. ופורטר וקרמר מנסים בעצם להרים את הסיפור הזה מסרוכי הנעליים, מה שנקרא, לחשוב אחרת. הם מנסים להציע פתרון אחר שהוא win-win, שהוא לא win-lose. שהדבר הזה שנקרא אחריות תאגידית יהיה בעצם אסטרטגיה עסקית. ולא אסטרטגיה חברתית של התאגיד. זאת בעצם התפיסה. אז הם לא קוראים לזה אחריות תאגידית, הם קוראים לזה יצירת ערך משותף, אבל למעשה זה אותו עיקרון שמדבר על השפעה חברתית וסביבתית. הדילמה הזאת של משחק סכום אפס ותלות הדדית, בעצם היא ה... ציר המנחה אולי של כל הדיון שעוסק בשאלה של הזיקה בין ביצועים חברתיים סביבתיים לביצועים פיננסיים. מה שאמרתי בתחילת השיעור. ובאים פורטר וקרמר ואומרים, למעשה בין עסקים לחברה יש תלות הדדית. עסקים זקוקים לחברה. וחברה זקוקה לעסקים, זה לא שאחד יכול בלי השני. זאת לא אופציה. התלות ההדדית הזאת היא זאת שמייצרת עבור עסקים הזדמנויות עסקיות. אז שוב, אני לא נכנסת עוד פעם לכל התיאור הזה של התפיסה של משחק סכום אפס, זאת הביקורת. התפיסה שלהם היא התפיסה של התלות ההדדית. התפיסה שאומרת שאלו לא יכולים בלי אלה. וכשאני אומרת עסקים וחברה, זה לא רק עסקים וחברה, אלא זה גם מדינה, וגם הרשויות, זה גם החלק הממסדי של החברה. שאלות עד פה? אוקיי. חברה בריאה, באים פורטר וקרמר אומרים, מייצרת ביקוש יותר גדול למוצרים. ככל שיותר צרכים אנושיים מקבלים מענה, זאת אומרת, ככל שהחברה היא מתקיימת על יותר מוצרים, נקרא לזה, אז למעשה ככה מתפתחות יותר שאיפות. ככל שאנחנו צורכים יותר, ככה אנחנו רוצים עוד דברים. זה הנחה שאתם מקבלים? כן. אני לא מדברת עכשיו על תאגיד.
אני מדברת כרגע על הנחה בסיסית, על זה שחברה, לא תאגיד, סוסייטי, ככל שהסוסייטי, הם קוראים לזה בריאה. במקום אחר יקראו לזה מפותחת, אוקיי? בואו נלך על חברות שאנחנו מכירים, אוקיי? מה זה חברה בריאה? נטע, מה זאת חברה בריאה? היא לא בריאה, אני גם מסכימה איתך. לא, אבל אני חושב שיש גם מזומה של מידע, גם השכלה. נכון, נכון. מה שנטע רומזת אליו, שלא בטוח שהחברה האמריקאית היא בריאה. למרות שיש שם ביקוש הולך וגובר, ראו בלק פריידיי, למוצרים חדשים. אני מסכימה איתך לגמרי. זה איננה תפיסתם של פורטר וקרמר, וזה מקום לביקורת. אמרתי בתחילת, לפני השיעור, בשיחה אחרת, שאני מאוד מאוד בעד שתהיו ביקורתיים כלפי המאמרים שאנחנו לומדים. ועל פורטר וקרמר אפשר לבקר אותם בלי סוף, ואני בסוף אציג גם ביקורת קצת. כן, אני איך מזדהה איתם? הם מדברים עסקית. הם מדברים עסקית, נכון. צודקים? כן. אני לא זוכרת את השם. אלעד. כן. כן, כן. ברגע שמדובר, יכול להיות שאפשר לקבל את ההנחה הזאת לגבי תאגידים שעוסקים בדברים מסוימים. אפשר אם ניקח דוגמה כמו חברה שמייצרת מזון מהיר שהוא לא בריא בכלל. אז זה למשל תאגיד שחברה בריאה לא תוכל לחיות איתו. אז זהו, אז בואו רגע נבהיר את המושג בריאה. כן, גם במובן הרחב, לא רק במובן של אני אוכל דבר. אוקיי, אוקיי. אבל אלעד, אתה רץ 10 צעדים קדימה, שזה בסדר, אבל אנחנו עוד לא שם. אנחנו עוד לא בשאלה מה תאגיד יכול לעשות, או באיזה אופן תאגיד יכול לנצל את התלות ההדדית הזאת כדי לפתח את עצמו עסקית, אוקיי? אני כרגע רק בעצם מתארת את התלות ההדדית שבין עסקים לחברה. אוקיי? עוד לפני שאני אומרת מה עסקים יכולים לעשות עם הדבר הזה. זה נכון, הסיבה שאתה רץ קדימה היא צודקת, זה נכון שעל הבסיס הזה הם יגידו, אוקיי, אז עכשיו תזהו בתלות ההדדית הזאת איפה ההזדמנות העסקית ותלכו עליה. ופה אתה אומר, ובמידה רבה של צדק, לא כל תאגיד יוכל למצוא את זה. אבל אנחנו תכף נגיע לדוגמאות, אוקיי? אני עוד לא שם. כן, נטע. רק אתם חושבת שהאמירה שנפתח כמה שיותר מוצרים, גם עסקית, אם לא תמיד נכונה. רגע, אבל אתם לא שם... בואו נעשה סדר, אתם קופצים קדימה. העניין של לפתח כמה שיותר מוצרים הוא שאלה נפלאה. אגב, בסוגריים אני אגיד, בהקשר שלך, בהקשר של ההערה הזאת, שבאמת אחת המגמות היום בנושא של אחריות תאגידית זה מגמת ה-degrowth. אתם שמעתם עליה? Degrowth זה ההפך מצמיחה, כן? חברת פטגוניה, שמעתם על פטגוניה? הזכרנו, אנדי הזכירה אותה, ושירלי קנטור, שתדבר איתכם על שיווק וצרכנות אחראים, אני מניחה שהיא תיתן את הקייס הזה. זאת החברה שבעצם מקדמת את הרעיון של Degrowth, ובאמת יש עניין שלם עם הנושא של The Story of Stuff, כן? שאנחנו אוגרים מוצרים. את צודקת לגמרי. אבל אני רוצה לעצור אותך רגע, כי שוב, אנחנו עוד לא שם, אנחנו עוד לא בפתרונות. אני אפילו עוד לא דיברתי על מה זה ערך משותף. אנחנו רק כרגע, אני הולכת אתכם צעדים נורא קטנים, אנחנו רק כרגע בהנחות היסוד. הנחות היסוד זה בעצם מה לא ומה כן. מה לא זה לא כל הטיעונים של אחריות תאגידית. מה לא זה לא משחק סכום אפס, אוקיי? מה כן? תלות הדדית בין עסקים לחברה. על מה בנויה התלות ההדדית הזאת? התלות ההדדית הזאת קודם כל בנויה על זה שעסקים רוצים חברה שיש בה התחדשות של צרכים ושאיפות. נגיד את זה ככה, נעזוב את המושג בריאה. אוקיי? עסקים נהנים מחברה שיש בה יותר צרכים ויותר שאיפות. חברה שהאנשים בה מסתפקים בדברים הכי בסיסיים, לא כל כך טובה לעסקים.
אי אפשר למכור, אוקיי? זה אמת נורא בסיסית, אוקיי? בתוך זה הם גם יגידו שתאגידים שמצליחים עסקית על חשבון הקהילה, זאת אומרת, בזה שהם פוגעים בקהילה, ההצלחה שלהם היא לטווח קצר, אוקיי? זה אמירה כללית. האמירה, אבל זו אמירה נורא פשוטה, זאת אומרת, זו אמירה ברורה שאומרת שעסקים רוצים למכור, והם צריכים למכור משהו, אם זה שירות, אם זה מוצר, אז, ואם זאת חברה שמסתפקת רק בלחם וחמאה, אז אם אתה רופא זה טוב. לחם ולא יודעת מה, וגבינת עיזים. למישהו זה יהיה טוב. בקיצור. אם זאת חברה שמסתפקת בצרכים נורא בסיסיים, אז עסקים, אין להם שם ביזנס. זו אמירה נורא פשוטה, היא כמעט ברורה מאליה. זה מין אמת בכל חברה קפיטליסטית. גם כלכלנים מימין וגם כלכלנים משמאל, והראשונים שבהם זה אדם סמית וקרל מרקס, הסכימו. קארל מרקס בקפיטל ואדם סמית באושר האומות, אומרים את אותו הדבר. זאת אומרת, אומרים שהקפיטליזם צומח על זה שבעצם אנשים מייצרים עוד ועוד צרכים. זה הרעיון. אז לכן זה לא, אין פה איזו אמירה מאוד חתרנית. זה מקובל ומוסכם הרעיון הזה שעסקים נהנים כשחברה מייצרת צרכים ושאיפות, אוקיי? מצד שני, יש פה אבל אמרנו תלות הדדית. החברה לעומת זאת רוצה שיהיו עסקים מצליחים. והטענה היא של פורטר וקרמר, שלמעשה אף תוכנית חברתית או מדינתית לא יכולה להתחרות עם התרומה שיש לעסקים לחברה. מבחינת תעסוקה למשל, מבחינת עליית רמת החיים למשל. שוב, זו דווקא טענה שאפשר יותר להתווכח איתה. האם מדינות לא יכולות להתחרות עם עסקים בהקשר של רמת חיים? אבל זאת הטענה שלהם. הטענה שלהם היא שעסקים למעשה מספקים לחברה רמת חיים גבוהה, תעסוקה, הם משלמי המיסים הגדולים, אנחנו מקווים. עדיין הם משלמי המיסים הגדולים. זאת אומרת, גם כשהם לא משלמים את כל המיסים ואנחנו יודעים שלא, עדיין הם משלמי המיסים הגדולים. זה לא סתם שיש מאבק בישראל, למשל, על הגבולות של רשויות מקומיות. על מה, למה המאבק הזה? הוא לא בגלל דירה אחת או שתיים. ובגלל איפה יושבים אזורי התעשייה, באיזה רשות מקומית. אם אזור התעשייה נמצא ברשות המקומית שלי, יש לי יותר מיסים. זה מאבק, זה למעשה דוגמה בולטת לרעיון הזה שחברה זקוקה לעסקים. המשמעות של הדבר הזה, המשמעות של התלות ההדדית הזאת, היא שגם החלטות עסקיות וגם תוכניות מדיניות למעשה צריכות לקחת בחשבון את התלות הזאת, להתמקד בנקודות ההשקה שבין עסקים לחברה, ולמעשה החלטות צריכות להתקבל, אומרים פורטר וקרמר, תוך לקיחה בחשבון של את האינטרסים של שני הצדדים. שני הצדדים שעומדים בעסקים וחברה. אחרת, טוענים פורטר וקרמר, ופה אפשר לשמוע מאוד את הטון התאגידי. אחרת הם אומרים, אנחנו עולים על מסלול מסוכן. למה אני אומרת שפה אפשר לשמוע את הטון התאגידי שלהם? כי למעשה מה שהם רומזים פה זה לתפיסה מאוד מאוד אנטי-רגולטורית. כמו שדיברנו בשיעור הזה של וולונטריזם ורגולציה, הם מקדמים את הרעיון הזה
כי הם טוענים שרגולציה זה משהו שהוא עומד בניגוד לאינטרסים של תאגידים. ושלמעשה הם אומרים שמה שצריך זה לייצר דברים שהם תורמים ומקדמים את האינטרסים של שני הצדדים. כלומר, מבחינתם, אילו התאגידים לא יעשו את הדבר הזה או לא יתחשבו בצרכי החברה, החברה תעשה עליהם רגולציה? כן. אבל זה לא. כן, זה גם קורה. זה קורה בתקופות, למשל, אם מסתכלים על השנים שבין 60 ל-76, נדמה לי, באמריקה, אז אפשר לראות עלייה מדהימה ברגולציה. נדמה לי 20 חוקים פדרליים שעוסקים בנושאים של תעסוקה וכל מיני חוקים שתאגידים מאוד לא אהבו, וזה נובע בדיוק מתקופה שיש משבר לגיטימציה של עסקים מאבדים את הרישיון החברתי לפעול. זה לא בדיוק אחת ההנחות מוצא שהם יצאו מקדם? אני כנראה בלבלתי אתכם עם כל ההנחות מוצא האלו. למה אתה מתכוון? אחד השקפים הראשונים, הרשימה של הנחות מוצא שאמרת שהם יוצאים מקדם. הם יוצאים מקדם. אם את תחזרי רגע לשקף, תראי ש... מה שאמרת עכשיו בדיוק מופיע שם. מה? השקף של ההנחות מוצא. לא, אני מבינה מה אתה אומר, אבל אני רוצה להבין מה אמרתי ומה הוא... א', אני ישר מודה בטעות. אין לי בעיה. הסעיף הראשון זה מה שאת דיברת עליו. אני הבנתי שפורטר וקרמר יוצאים נגד ההנחות מוצא האלה. נכון, זה מה שהיא אומרת. בדיוק פה, הם אומרים, זה מוביל למהלכים רגולטוריים, הם נגד מהלך רגולטורי. הם נגד מה? אני... זה הנחות המוצא שלהם. בואו נעשה, בואו נקרא את זה ביחד, ואני... בסדר? ואני גם מבטיחה שאני אתקן את המצגת לאור הבירור הזה, הבירור המשמעתי הזה. שוב, מודה בטעות. הביקורת החברתית על ההתנהלות התאגידית והפגיעה באמון בעסקים מובילות למהלכים רגולטוריים מצד... זאת אומרת, מה שהם אומרים בעצם, זה הם יוצאים נגד ההתנהלות שמובילה למהלכים רגולטוריים, אוקיי? זה סוג של רקע בעצם, אומרים, מה שקרה עד עכשיו... זה הנחות המוצא, זה עובדה, זה פקט. כן, זה פקט. הם אמרו היום... כן, זה פקט. היום זה זה. זה פקט, כן. אוקיי, בסדר, אוקיי. סליחה, שוב סליחה. הם... מבחינתם, ההתנהלות של תאגידים, ההתנהלות הלא אחראית של תאגידים, למרות שהם לא אוהבים את המושג אחריות, מובילה למהלכים רגולטוריים. הם לא היחידים שחושבים ככה. והם גם לא היחידים שחושבים שמהלכים רגולטוריים זה דבר שהוא לא טוב. מהלכים רגולטוריים זה דבר שיוצא מתפיסה של משחק סכום אפס בין עסקים לחברה. פורטר וקרמר יוצאים ממשחק של ווין, מתפיסה של ווין ווין. ולכן רגולציה מבחינתם זה לא פתרון. רגולציה היא פתרון כשאתה מניח, כשאני מניחה משחק סכום אפס בין עסקים לחברה. באים פורטר וקרמר ואומרים, אנחנו צריכים לצאת מתוך הפרדיגמת מחשבה הזאת, אנחנו צריכים להניח תלות הדדית בין עסקים לחברה, ועל בסיס התלות ההדדית הזאת, לייצר מודל עסקי שלא מוביל לרגולציה, אלא שפותח הזדמנות עסקית. בו בזמן שהוא מייצר ערך חברתי. אוקיי? הנקודה הובהרה לכולם? אוקיי, אז כל הסיפור הזה מוביל אותם לעיקרון של יצירת ערך משותף. בעצם זה הפתרון של פורטר וקרמר למצב הזה של התלות ההדדית. אנחנו תקועים ביחד, הם אומרים, אנחנו עסקים וחברה. אז אם כבר אנחנו תקועים ביחד, אז בוא נעשה משהו שטוב לשני הצדדים. זה בעצם ההיגיון שלהם. בעצם הם אומרים, אנחנו באמצעות מענה לאתגרים חברתיים,
אתם יודעים שהאמריקאים לא מדברים אף פעם, לא משתמשים במונח problems. זה תמיד challenges, כן? אין problem, יש תמיד אתגר. אז אנחנו צריכים לתת מענה לצרכים ולאתגרים חברתיים, תוך כדי זה שאנחנו בעצם נייצר ערך עסקי. למעשה מה שהם אומרים, וזה כבר מתחיל להיכנס למה שנטע ואלעד דיברו עליו, זה שצרכים חברתיים מגדירים או פותחים שווקים חדשים. שזאת ההזדמנות העסקית. אם תופסים צורך חברתי כשוק, אז בעצם יש לנו פה הזדמנות עסקית. ולכן הקישור הזה. אז מה זה ערך משותף? ערך משותף, אני מקריאה בעצם את ההגדרה, זה מדיניות ודפוסי התנהלות תאגידיים שמגבירים את העמדה התחרותית של התאגיד, זאת אומרת, שמים אותו בעמדה תחרותית טובה יותר, במקביל לכך שהם מקדמים את התנאים, את הסביבה הכלכלית והחברתית בקהילות שבהן הוא פועל. המשימה ליצור ערך משותף, המשמעות שלה זה שצריך להתמקד בזיהוי של יחסי הגומלין בין קדמה חברתית לצמיחה כלכלית. זאת אומרת, צריך למצוא את המקומות שבהם קדמה חברתית וצמיחה כלכלית הולכות ביחד. זה הרעיון. עכשיו, באה נטע ואומרת, אני כבר מכניסה את הביקורת שלך, שקדמה חברתית זה לא בטוח שזה כזה דבר טוב. וזאת באמת שאלה טובה, ואני מזמינה אתכם לחשוב על זה. יכול להיות שפשטות וחברות פשוטות זה יותר טוב. יש הרבה במה שאת אומרת. לא, לא, בסדר. הפוטנציאל העסקי מצוי שם אם את מבינה שאת יכולה לקדם אותם במונחים של קדמה. ואת אומרת, זה לא בטוח שכדאי להם. זה כדאי לעסק, זה לא בטוח שכדאי להם. אני מאוד מזדהה ומקבלת את הביקורת הזאת, אני רק אומרת, בואי קודם נבין מה הם אומרים, ואחר כך גם נתווכח איתם. הדוגמה הזאת שאנדי הביאה של החברה של המפעל, שעשה איזה תהליך של התייעלות אנרגטית, אז זה זה. זה אחת הדוגמאות, כן, כן. תכף אני אדבר גם ברמת... חוסך בהוצאות ומצד שאני מזהם פחות. כן, כן, זה לגמרי זה, לגמרי זה. היא נתנה, כל הדוגמאות בעצם שהיא נתנה יושבות על הרעיון הזה, כי זה לקחת במילא את המיין ביזנס ולחשוב קדימה. מה שהם אבל יותר מתמקדים בו, וזה אולי נקודה חשובה, זה בהרחבה. זאת אומרת, זה לא סתם להתייעל, אלא גם באמת לעשות אימפקט חברתי-סביבתי במובן הפרו-אקטיבי. לא רק במובן של מניעה, אלא גם במובן של לייצר ערך. ולכן זו משימה יותר מסובכת. זה לא רק שבזמן שאתה עושה בוכתות, אתה בסך הכל לא פוגע בסביבה, אלא בזמן שאתה עושה בוכתות, אתה גם צריך לעשות אימפקט משמעותי לחברה ולסביבה. וזאת משימה קצת יותר מסובכת. ולצורך כך הם בעצם בונים, יש להם עקרונות איך לעשות את זה. אמרתי שעל השקף הזה אני מדלגת, אבל אתם מוזמנים לקרוא אותו בזמנכם החופשי. בעיקרון, מה שיש פה זה בעצם את הרקע הכלכלי לרעיון של ערך משותף. עיקרון הערך המשותף יושב בעצם על תיאוריית הערך ועל הנושא של שרשרת הערך,
וזה הסיפור של השקף הזה. וכאן אני מגיעה לשאלה שלך, יונתן, כן? בעצם מה שפורטר וקרמר אומרים, זה שיש שלוש דרכים ליצירת ערך משותף. ושוב אני אומרת, יצירת ערך משותף, המשמעות שלה זה שאתה, התאגיד, חושב על הרחבה גם במונחים של ערך עסקי וגם במונחים של ערך חברתי. זה לא רק הימנעות מלעשות רע, אוקיי? ואז בעצם יש פה את הרעיון של לחשוב על מוצרים ושווקים חדשים. יש פה תפיסה שלהם של איך להגדיר מחדש מה זה כושר ייצור ופריון במונחים של שרשרת ערך, מה שדילגתי עליו קודם, וכל הנושא שלהם של אשכולות תעשייה מקומיים, איך מפתחים אשכולות תעשייה. אני אתייחס לכל דרך כזאת בנפרד ואתן דוגמאות. שאלות? רגע, זה יש לך את זה. אני רק הצגתי את שלוש הדרכים, ועכשיו אני הולכת לדבר על כל דרך בנפרד עם קצת דוגמאות. אז שוב, יש פה איזושהי הנחת מוצא שכל חברה, חברה סוסייטי, יש לה צרכים אדירים בתחומי בריאות, בתחומי דיור, בתחומי תזונה, בתחומים של סעד, תמיכה באוכלוסיות מוחלשות, כן? צורך בביטחון פיננסי. אני אומרת את כל הדברים האלו, ואני מקווה שכל פעם שאני אומרת את זה, אתם חושבים על איזשהו עסק שנכנס להזדמנות העסקית הזאת. למשל, צורך בביטחון פיננסי. לא, אבל תחשבו ערך משותף. לא? אני נדמה לי שזה היה לפני שלוש שנים, אולי... חוק החדש היה... לא, לא. אני הולכת יותר בגדול. למשל, בנק קולקטיבי והמיקרו-פייננסינג, בדיוק. יונס, שזכה בפרס נובל לשלום, היה זה שהתחיל עם כל המיקרו-פייננסינג, כל הכבוד. אז למשל, זו דוגמה מאוד מובהקת של ערך משותף. בעצם הם אומרים, זה מה שעסקים יודעים לעשות. הרי מה תמיד, מה זה אפליקציות? כן? זה לחפש את הצורך, נכון? עסקים תמיד מחפשים לייצר צרכים חדשים, לייצר יותר דרישות. מה שהם אומרים, תיקחו את הכישרון הזה שלכם לייצר צרכים ודרישות, אבל תוסיפו לו התאמה לשוק. תחשבו גם על השוק שלכם, לא רק על הביזנס שלכם. ואז באמת אפשר להגיע לדוגמה שאלעד נתן קודם, שהם נותנים אותה גם, שחברות מזון יכולות במקום סתם לפתח טעמים חדשים, לא בריאים, ללכת לכיוון בריא, שזה קורה יותר ויותר, כל טרנד הבריאות, כן? אינטל ו-IBM, מה? סודה סטרים, נכון. אתה עובד שם? לא, חסר. אבל אני שם יש נלהר. כן, אני בבריטה. זה אותו דבר. אז כן, סודה סטרים זה דוגמה מצוינת. אינטל ו-IBM בעצם מחפשות להשתמש בטכנולוגיה דיגיטלית כדי לצמצם את השימוש באנרגיה. יש חברה שפיתחה קו מוצרים או שירות כזה, כן? כדי לעזור לאנשים לנהל את התקציב שלהם. שוב, אפשר להיות ביקורתיים על זה, אבל זה הדוגמאות שהם מתייחסים אליהם. לחשוב לא רק על הרווח העסקי, אלא גם לחשוב על הצורך האנושי או החברתי. אבל אין איזה
זה כאילו הפלת את כל התיאוריה הרגע. כי זה כאילו, שוב, מה התשובה של פורטר וקרמר? שאת עדיין תקועה, תסלחי לי, אני מדברת בשם פורטר וקרמר, שאת עדיין תקועה בתפיסה המסורתית, המיושנת, של משחק סכום אפס. אני לא מתווכחת איתך, אני רק עונה לך את התשובה שלהם, שזו תפיסה מיושנת, שלמעשה כל תאגיד יכול לנתח את שרשרת הערך שלו, לנתח את כל הממשקים שלו עם הסביבה והחברה, ולזהות את ההזדמנות לייצר ערך משותף. זאת הטענה. הטענה היא שכל עסק נמצא בתלות הדדית עם החברה, ומתוך התלות ההדדית הזאת הוא יכול לזהות את המקום של הערך המשותף. זאת הטענה. הטענה היא, את אומרת את מה שהם יוצאים נגדו, בדיוק. את עדיין מתווכחת איתם ואומרת, לא שכנעתם אותי, וזה בסדר גמור. את לא היחידה בזה. איזה ארגון? אז מה הם יגידו? פורטר וקרמר יגידו, בואו תיקחו אותנו בתור יועצים, תשלמו לנו מלא כסף, ואז אנחנו נעזור לכם. מפתחים תיאוריה כדי שישלמו להם. אנחנו נעזור לכם, זה אני תמיד אומרת דרך אגב, אנחנו נעזור לכם, לא סתם, מה הם יגידו? ואת יכולה לנסות לעשות את התרגיל הזה. באיזה חברה את עובדת? מצד אחד, אוקיי. שנייה, אבל לא גמרתי את התשובה. אוקיי. אז הם יבואו ויגידו, אם אתם תמצאו את הערך, את ההזדמנות העסקית לייצר ערך משותף, זה מה שיעשה את האדג'. ככה אתם תצמחו. כרגע אתם בהישרדות, אבל פה יש לכם הזדמנות עסקית שלא ניצלתם בכלל. והם, זה מה שהם יגידו לך. עכשיו, אין לי את היכולת כרגע לשב, אני גם לא, זה לא התחום שלי, כידוע, אני סוציולוגית. אבל אני מניחה שזה מה שהם יגידו. הם יגידו, בואו ננתח את כל הממשקים שלכם ונמצא את המקומות שבהם נזהה את ההזדמנות העסקית ואתם רק תצמחו מזה. זאת התשובה תהיה. הם אומרים, אתם מפספסים בזה שאתם רק שורדים, אתם פשוט מפספסים הזדמנויות עסקיות. זאת תהיה התשובה. אוקיי? כן, אלעד. לא רוצים, ברור. נכון. אחד הדברים שהם מראים, יש לכם את זה במצגת, הם מתבססים על הפירמידה הזאת, והם אומרים, רוב האוכלוסייה נמצאת בבוטם אוף דה פירמיד, בתחתית הפירמידה, רוב אוכלוסיית העולם. זה אנשים שאפשר בעצם לייצר אצלם, לתת להם מחשבים. להפוך אותם למין עצמאים בזה שהם מוכרים. יש במצגת דוגמאות, למשל, מין רשת הפצה כזאת בהודו, שנשים הפכו להיות נשות עסקים עצמאיות, קטנות כאלו, במסגרת הרשת הפצה של דאב, נדמה לי, יוניליבר. אז זה הרבה בנוי על הפירמידה הזאת שהם לא המציאו אותה, אבל הרעיון הזה שבעצם אפשר, שפה יש שוק ענק שתאגידים לא לוקחים בחשבון, לא סופרים בכלל. כי שם אין כסף. ויש שם המון כסף.